שלום לכם וערב טוב, אנחנו בסירנות, תוכנית המשפט והפלילים של הערוץ הראשון. השר לביטחון הפנים יצחק אהרונוביץ', איש ישראל ביתנו, חייב להחליט. או שהוא שר המופקד על המשטרה ועל תואר החקירה נגד ישראל ביתנו, או שהוא איש מפלגה נאמן לאינטרסים שלה. אתמול קרא לו אריה אבנרי, יושב ראש אומץ, להתפטר. במכתב ששיגר לו כתב, מי שקבע שהחקירה היא בעלת אופי פוליטי ומונעת מתוך אינטרסים המעוניינים לפגוע במפלגה, לא יכול לשמש גם השר לביטחון הפנים וגם איש המפלגה. לא יכול להיות שהשר אהרונוביץ' לא ייתן גיבוי לשוטרים ולחוקרים שלו, שעושים כבר יותר משנה עבודה מקצועית. איזה מסר הוא מעביר למי שצריך לחקור באומץ גם נבחרים וגם בכירים? אהרונוביץ' אינו השר היחיד שבתקופת כהונתו נחקרו ראשי מדינה, אך ראוי שיאמץ דרך ובה יחליט אם המפלגה חשובה לו יותר מהמשרה. ומה עוד בתוכנית הערב? בועז גוטמן, שחקר לפני עשור את אביגדור ליברמן, ידבר כאן על הקושי בחקירת אישי ציבור המחוברים למערכת המשטרתית והפוליטית. איך מגייסים עדי מדינה ואיך עובדת הדינמיקה בין הפרקליטות והמשטרה והמעורבים בחקירה כה רגישה? מה קורה כאשר קופת חולים מאשרת לך ניתוח במרפאה בחוץ לארץ, אך הפתרון הרפואי נמצא במקום אחר, והיא מתכחשת להבטחה לממן אותו? 5 שנים ממתין לפתיחת משפטו אזרח שתובע את המדינה על רשלנות רפואית, עינוי דין או סחבת שנועדה להחלישו. וגם איך מחליפים עיתוני הסקס של תל אביב הנקנים בפיצוציות את מכוני העיסוי והבריאות של פעם. כבר מתחילים. אנחנו מתחילים בשחרורה המוקדם של שולה זקן, ב-25 בינואר, תשוחרר זקן לביתה. שלום וערב טוב לך, אופיר סטרשנוב, לשעבר סגן פרקליט מחוז המרכז. שלום רב. וגם לך, אני בועז גוטמן, לשעבר סגן ראש יח"א, ראש מפלג ביח"א. אופיר, אני רוצה להתחיל איתך בעניין של שולה זקן והשחרור המוקדם. למה שולה זקן כן, ואתי אלון לא יכלה להשתחרר מוקדם לפי הפרקליטות? אני לא מכיר את התיקים, אבל מי שעמדה בקריטריונים הנדרשים, קרי התנהגות טובה ותהליכי שיקום שהיא עברה בכלא, עקרונית אמורה וזכאית להשתחרר, להשתחרר שחרור מוקדם. אני יודע שבתיקים תקשורתיים יש נטייה שהיא נטייה קצת אחרת וקצת שונה. אצל אתי אלון בודקים גם את העובדה שהיא לא פיצתה את הקורבנות והעובדה שהיא לא שילמה את הקנס ועוד כל מיני דברים כאלה. יש גם כאלה שיגידו ששולה זקן בהיותה במצב של ילדת מדינה, הפרקליטות לא עומדת על הרגליים האחוריות, אולי זה חלק מההסדר, אולי זה לא חלק מההסדר, אבל פה אני חושב שתמון ההבדל העיקרי, כי אני למעשה לא רואה הבדל אחר. יש כאן סוג של מסר שעובר לנחקרים, תזמרו בחקירה ותקבלו הקלות בבוא היום, לא? זה לא בלתי לגיטימי, זה קיים. זה קיים, נותנים צ'ופר למישהו שהיה בצד שלנו, אני מדבר בעבר, כן? נותנים צ'ופר, יש גם התנהגות טובה, מרפדים את זה בהתנהגות טובה, משמעת, הכל בסדר, ולמעשה, כמו שאני אומר, הייתי אתמול, כן? היא בצד שלנו, אז למה לא לתת לה איזה סוכריה? אוקיי, אז בואו נעבור עכשיו לישראל ביתנו. המשטרה מנסה להתחקות אחר נתיב הכספים שהובילה חשודים, חשודים נוספים שמעורבים בחקירה הזאת. בדרך היא צריכה להשיג עוד עדי מדינה וגם ראיות יותר ממוצקות. אז אופיר סטרשנוב, למה צריך כל כך הרבה עדי מדינה? קודם כל, אנחנו ניזונים מהתקשורת. אני לא יודע אם צריך כל כך הרבה עדי מדינה. אנחנו לא לגמרי יודעים כמה עדי מדינה יש בכלל. אנחנו גם לא יודעים מה המצב הראייתי של המשטרה או מה הראיות שיש בידיה בשלב הזה. כמובן, ככל שיש יותר עדים, ככל שיש יותר עדויות, לגבי עד מדינה, עדותו היחידה של עד מדינה היא מלכתחילה עדות מאוד מאוד בעייתית, שלא יכולה לעמוד בבית משפט לבדה, והיא צריכה תמיכה ראייתית. לכן, אם יש רק עד מדינה אחד ועליו בנוי הכל, זה יכול להיות מאוד בעייתי. כמובן, ככל שיש יותר עדי מדינה, אז התיק הופך להיות יותר חזק. מה גם שאני מבין שיש מספר פרשיות, יכול להיות שעד מדינה לפרשייה אחת איננו רלוונטי לפרשייה אחרת, ולהפך, ולכן, לפי מה שאנחנו שומעים, המשטרה כבר גייסה חלק ועומדת לגייס עוד, אבל שוב, הכל על פי הפרסומים, ואנחנו לא לגמרי יודעים מה באמת יש ומה באמת אין. גם יש הליכים של מסע ומתן לקראת גיוסו של עד מדינה או לקראת חתימה על הסכם עד מדינה, כן. כך שאי אפשר לגמרי לדעת בדיוק איפה הדברים עומדים. בועז, אתה חקרת בעבר את ליברמן, באיזו פרשה? הוא נחקר בעזרה כחשוד בזיוף פרוטוקולים של ישיבות הממשלה בסוף שנות ה-90.
הצוות שלי, שכלל אותי, את עורכת הדין גילה בחר ויהודה בר פנחס, חקרנו אותו במשרד ראש הממשלה. הוצאנו פרוטוקולים של ישיבות הממשלה כדי לבדוק האם הטענה שהושמעה, שהוא זייף את הפרוטוקולים של ישיבות הממשלה נכונה. הטענה הזו לא הייתה נכונה. בתיק הזה אני המלצתי לסגור נגדו בחוסר אשמה. ואליקים רובינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה, שמח את ידו על ההמלצה שלי שנכתבה על 24 עמודים. אז בוא תספר לנו על חקירה כזאת של איש ציבור כזה בכיר, על הלחצים שיש סביב חקירה כזאת, לחצים אולי מצד הנחקר עצמו, אולי מצד סביבתו. היו עליך לחצים? עליי לא היו לחצים, אבל היו בדיקות. כן. זאת אומרת, כשאני נכנסתי אליו, הוא אמר בבדיחה שהשבק הכניס לי אל כתרודות בתחת, והוא אמר שהוא שאל עליי מפכ"ל לשעבר, מי אני ואיך אני, ואותו מפכ"ל לשעבר אמר לו שאני הגון, אני מעריך שזה רפי פלד. הוא התקשר לחוקרת בצוות שלי, גילה בחר, אליה הביתה. כן. כשהטלפון שלה לא מופיע באותו זמן, בספר הטלפונים בשום מקום, כן. הוא ביקש איזושהי בקשה. מה? אני לא זוכר את הפרטים, אבל יכול להיות בקשה לגיטימית, אבל זה קיים. גם אברהם שפירא, כשנחקר אצלי בזמנו, זיכרונו לברכה, גם התקשר אליי הביתה. זאת אומרת, הם נחקרים, הם מתקשרים, הם מבקשים. לפעמים הבקשות לגיטימיות, הוא אמר שהוא מעריך את זה מאוד, שבאתי לחקור אותו ולא הייתה תקשורת בחוץ. במקרה הזה אני פשוט איימתי במרכאות על ראש היחידה, אמרתי שאם תהיה תקשורת בחוץ, זה ידפוק את החקירה, ואני הולך ליועץ המשפטי לממשלה ולא תהיה חקירה. איך הרגשת כשליברמן נקב לפני כמה ימים בשמותיהם של החוקרים, ששניים מהם, לדעתי, אתה בעצמך מינית? יש את רואה חשבון יורם נאמן, שהיה חוקר אצלי במפלג, כן. סגן ניצב. שבשמו הוא נקב. כמי שרודף אותו בחלומו ורוצה זה, לפגוע בו. אני לא רוצה לקרוא לזה אפילו נפיחה, כן? זה אפילו נפיחה אפשר לקרוא לזה. יורם נאמן לא רודף אותו, הוא לא סופר אותו ממטר, הוא לא רואה אותו, הוא חקר את נוני מוזס, הוא חקר חצי ממשלה. הוא לא זוכר את מי הוא חקר לפני שבועיים, אז הוא יודע מי זה ליברמן. זה קשקוש. וישנו גם ערן קמינס, ניצב משנה ערן קמינס, שהבאתי אותו מהבית ליחידה. החוקרים האלה חקרו את כל ממשלת ישראל, הלוך וחזור, על בקיצור, הם לא מתרגשים. מה? הם לא מתרגשים. הם לא מתרגשים, הם לא... זה קשקוש. אופיר, החקירה הזאת מתנהלת דרך הכסף. המשטרה מנסה לאתר את מסלול הכספים. אתמול אנחנו חשפנו שהיא יתרה 13 מיליוני שקלים בחשבון של ישראל. יהושע, אחד החשודים, 2 מיליון בחשבונות של פאינה קירשנבאום, סגנית השר, ובעלה. איך חקירה כזאת מתנהלת דרך הכסף? החקירה מתנהלת דרך הכסף קודם כל בהנחה שהכסף עבר בדרכים לגיטימיות, דרך בנקים או דרך מוסדות לגיטימיים, אז זה דבר אחד. אבל בדרך כלל הכסף עובר לא בהכרח דרך מוסדות, אלא בדרכים אחרות. בדרך כלל הוא לא מגיע ישירות לאנשים החשודים. זה, אני מניח, לא קורה כשהחשוד המרכזי בודקים את חשבון הבנק שלו ומגלים העברה חשבונאית מנותן השוחד אל מקבל השוחד. זה לא קורה בדרך כלל. הכסף עובר בדרכים אחרות, ואם הוא כבר כן עובר במערכת החשבונאית, אז הוא עובר לצדדים שלישיים ועושה איזשהו סיבוב, ובדרך כלל, כן. בדרך כלל יש איזשהו הסבר אחר לכסף, ופה יכולה המשטרה להתקל בבעיה, מכיוון שאם היא לא יכולה להמציא ראיות לכך שהכסף הזה הוא, הוא כספי שוחד, וקיים הסבר אחר, אפשרי, סביר, לא יכול להיות, לא חייב להיות ההסבר היחידי, היא יכולה להתקל בבעיה, וכאן לפעמים היא צריכה עדות של מישהו מהמעורבים, מבפנים, שיעיד שהכסף הזה והזה הוא אכן כספי שוחד שניתן בתמורה למעשה כזה או אחר, ולכן לפעמים להתחקות אחר מסלול הכסף זה לא מספיק, צריך מישהו שגם ייתן את ההסבר למהות העברת הכספים. וזה בכלל מדהים אותי שאדם כמו ישראל יהושע, לוביסט, יש לו סכום כסף כזה מדהים בחשבון הבנק שלו, ומגלים את זה רק בשלב כזה כשיש חקירה. איפה היו הרשויות קודם? אנחנו עדיין מדינה שיש בה זכויות הפרט, ולמעט אם יש חשדות, אסור למדינת ישראל להיכנס לחשבון שלי ושלך, למרות שחוקי הלבנת ההון שיש לנו היום כבר מאפשרים כניסה ויציאה לחשבונות הבנק שלנו, ואנחנו צריכים לתת דיווח הרבה יותר ממה שהיינו יכולים לפני זה. על פניו, אני לא יודע כמה לך יש בחשבון, את לא יודעת כמה לי יש בחשבון, אני מניח ששנינו, מצבנו לא דומה לאותו אדון יהושע, אבל המדינה לא יכולה להיכנס, אלא אם כן יש לה חשדות, וברגע
ברגע שמתחילים החשדות, וברגע שמתקבל צו של שופט, אפשר להתחיל ולחקור. חקירה של שנה, חקירה סמויה, חלק נכבד מהחקירה הוא גם ניסיון להתחקות אחר חשבונות בנק וכספים. ובסופו של דבר, כשמישהו מחזיק את הכסף בגלוי בחשבון שלו, אם אין לו הסבר מניח את הדעת, אז מתחילות החשדות, ואז הוא צריך להתחיל לספק הסברים. עצם ממצאו של סכום כזה או אחר, אנחנו צריכים לשמוע מה עומד מאחורי הדבר הזה. עצם העובדה שקיים שם כסף, אני לא יודע, יכול להיות שהוא קיבל ירושה מגורם כזה או מגורם אחר, צריך לראות איך הכסף נכנס. ירושה מאוד יפה, 13 מיליון שקלים, הלוואי אלינו. כן, אני מסכים. בועז, אתה מסכים לטענות של ליברמן שיש שאיפה ואיפה מבחינת היועץ המשפטי לממשלה, שכאן במקרה הזה החקירה נחשפה והוצאה אל הפועל לפני הבחירות, ולמשל במקרה של מני נפתלי, אב הבית במשכן ראש הממשלה לשעבר, שתובע תביעה אזרחית את ראש הממשלה, התביעה נדחתה לאחר הבחירות? איך אפשר בכלל להשוות? מני נפתלי זו תביעה אזרחית של אב בית שתובע את זכויותיו בבית דין לעבודה. ופה מדובר בשוחד, האזנות סתר, בעיכובים, באיסוף אינפורמציה, בצווים, עם שופטים, עם פרקליטים שמלווים את העניין. איך בכלל אפשר להשוות דבר כזה בכלל לאיזה אחד שתובע את זכויותיו ובדין לעבודה? זה בהשוואה בכלל. בוא, אז יש עוד רשויות שצריכות להיות מעורבות בחקירה הזאת, רשות להלבנת הון, רשות המיסים, איזשהן רשויות שאולי קשורות לכל מסלול הכספים הזה? ודאי, ככל הנראה, הרי צריך היתר ששר האוצר, לא מן הנמנע, ששר האוצר לפיד עצמו נתן היתר לבדוק את ההצהרות הון של חלק מהנחקרים, עוד כשהוא היה שר האוצר, הרי החקירה לא התחילה היום. רק כמובן שאסור לו לומר את הדברים האלה בחוץ, והדברים האלה עשויים להתברר, ואם יוגש כתב אישום ויהיה משפט, אז יראו את הדברים האלה, כולם. אבל ברור שהדברים, שרשויות אחרות גם נמצאות בפנים, מהסיבה שכפי שאני רואה שאתם שידרתם שחילטו עכשיו כסף, החילוט הכספים הוא לא בא בחלל ריק, רק המשטרה באה, בא שוטר, תעצור בצד, זה לא הולך ככה. תופסים את הרכוש, תופסים את הכסף, בבוא היום במקדים, סקדים, מחלטים. בועז גוטמן, אופיר סטרשנוב, תודה רבה לשניכם. אתה יכול להישאר איתנו גם לסיפור הבא, אני מניחה שזה יעניין אותך, לא פחות. אז הסיפור הזה...